טוב, אני בסאות'ווסט רנצ'ז. אפשר לראות זה, ככה נראה הרחוב. אני נוסע פה. אפשר לראות פה, בחצר, יש פרה, עגל. הנה דוגמה לבית מגודר. הגדר הזאת, יש לה גם גדר רשת, לא יודע אם רואים את זה בווידאו, שכלב לא יכול לצאת. אני נמצא פה כרגע ב-162nd Avenue בדייבי, ואני נוסע פה כי יש בית שהכתובת שלו לא כתוב ב-MLS הכתובת המדויקת, אבל בית למכירה. הנה מלא כלבים, אפשר לראות, אין שום בעיה. אפשר לראות מגודר בצ'יין לינק. הרחוב מאוד קטן וקצר. פה יש איזושהי משתלה. צריך להיות פה בית למכירה. הנה אפשר לראות פה, בצד השני, יש בית חדש, בית ששיפצו, ובדיוק מהעבר השני של הכביש, בית ישן. אחד מאלה פה למכירה ב-285. הנה עוד אחד ישן עם חצרות ענקיות מאחורה, כל מיני חיות. הנה עוד פרות. היה פה לפני דקה יענים באחת החצרות. ואני חושב שהגעתי לבית. לא, זה לנד. זה לנד למכירה. הנה פה יש בית ישן מגודר פרטי, פה יש לנד. וליד הלנד, מה יש ליד הלנד? כן, יש פה בית ישן פורסם. מגרש ענק. מגרש ענק. בית נראה די כנראה פיקסר אפרי כזה. אוקיי, כמו שזה, וואו, איזה אובוז. יו, פיטבולים. היה, לא אוהב. הברוחצי. הברוחצי, צ'ילבה. רגע, פה יש הובו עם הפיטבולים, יש לו עדר עיזים. וואו, תראו את העדר עיזים.